ופיצוץ של דמם. הזיתים המלוכים, המתיקות של התפוזים, האריסה המתובלת, הכוסברה המרעננת, נתלי חרוז, אני מדברת בחרוזים. בסרטון הזה אני אראה לכם איך להכין סלט תפוזים מרוקאי. עכשיו, פעם ראשונה שטעמתי את הסלט הזה, כביכול זה נראה כזה תפוזים, זיתים שחורים, כוסברה, מה הקשר? אבל כשטועמים את זה, הכל מתחבר בסוף. הכל מתחבר. המתיקות של התפוזים ביחד עם המליחות של הזיתים השחורים, ביחד עם האריסה המתובלת והכמון, זה הכל הופך פשוט לטעם מדהים בפה, וזה באמת אחד הסלטים הטעימים. אז בואו נעבור על המצרכים שלנו. אז יש לי פה תפוזים, כוסברה, זיתים שחורים מהסוג טאסוס, זה הזיתים השחורים המקומטים האלה, הקצת מקובצ'צ'ים. גם זיתים אחרים יכול להתאים, אבל הקלאסי זה הזיתים האלה. יש לי פה לרוטב, יש לי פה אריסה, מיץ לימון, סחוט, שמן זית, שום קטוש, כמון, מלח ופלפל. אני מתחילה קודם מהתפוזים. אז קודם כל אני מורידה קצת מהראש של התפוז ומהתחתית, ואני מקלפת, חותכת את הקליפה של התפוז ככה לאורך התפוז בצורה כזאת. את יודעת, להשתדל לעשות את זה כמה שיותר קרוב לבשר של התפוז, ככה שלא נאבד יותר מדי מהבשר של התפוז. אני מורידה קצת פה מהחלקים הלבנים. ועכשיו עם סכין קצת יותר קטנה, ככה שיהיה לי יותר נוח, אני בין הקליפות של התפוז, אני חותכת בצד אחד, חותכת בצד השני, ופשוט מוציאה את הפלח של התפוז בצורה כזאת. ככה אני עושה עם כל הפלחים. עכשיו יש לי פה עוד קליפה, אני חותכת בצד אחד של הפלח של הקליפה, ואז בצד השני, ומוציאה את הפלח ככה. שמתי בקערה בינתיים את כל הפילטים של התפוזים. אני השתמשתי בסוף בארבעה תפוזים, לא שלושה, הייתי צריכה עוד אחד. זה תלוי אם התפוז גדול, קטן. אוקיי, עכשיו לרוטב. אני מערבבת את הלימון ביחד עם השמן זית, כמון, מלח, פלפל, שחור ושום קטוש, אריסה. ומערבב את הכל. אוקיי, אז יש לי פה את הרוטב, עכשיו אני מוסיפה את הרוטב, אני לא אוהבת להוסיף הכל, אני מוסיפה קצת, תואמת קצת, רואה שזה בסדר, אם צריך עוד, אני אוסיף את הכל, אני מערבבת קצת. אוקיי. עכשיו, אני השארתי את הפילטים של התפוזים ככה שלמים, אפשר לחצות אותם גם לחצי. יש לי פה כוסברה, אני קוצצת את הכוסברה. טוב, אני בסוף הספתי את כל הרוטב, אני מוסיפה את הזיתים, והכוסברה, כן, הייתי עם הכוסברה. אני מוסיפה את הכוסברה ואני משאירה קצת בצד, כי אני אוהבת לפזר גם למעלה כזה בהגשה. ומערבבת את כל היופי הזה. בהגשה אני אוהבת להגיש את זה לא ממש סוחה ברוטב. יש לי פה צלחת ואני פשוט מניחה את זה ככה יפה בצלחת. קצת מזלפת מהרוטב ומפזרת קצת מהכוסברה ששמרנו בצד. זהו, סלט מוכן. להגשה. תראו איזה יופי, איזה מהמם להגיש דבר כזה. יאללה, בוא נטעם עם הזיתים גם והכוסברה. ופיצוץ של דמם. הזיתים המלוכים, המתיקות של התפוזים, האריסה המתובלת, הכוסברה המרעננת. נתלי חרוז, אני מדברת בחרוזים.
פשוט מושלם, כזה סלט כיפי, מרענן, טעים, מושלם. חבר'ה, המתכון כמובן נמצא באתר שלי, ומקווה שנהנתם, אני מאוד נהניתי, ונתראה בסרטון הבא, יאללה.